חברים יקרים, כל שנה אנחנו מאחלים לעצמנו ואחד לשני שהשנה הבאה תהיה יותר מוצלחת. אני חושב שהשנה שעברה הייתה שנה מוצלחת. יצאנו מהסחרור הזה של מערכות בחירות אינסופיות, ייצבנו את המדינה, הקמנו ממשלה מתפקדת, העברנו סוף סוף תקציב. אנחנו נלחמים בפשיעה, בונים את הארץ, הגדלנו את הקצבאות. ואנחנו מבצעים רפורמות אדירות בכל תחומי המדיניות. נכון, טרם פתרנו את כל הבעיות, אבל אני בטוח שהשנה האזרחית החדשה תהיה עוד יותר מוצלחת. אני מאחל לכם בשנה הבאה הרבה בריאות, נחת, צמיחה ושמחת חיים, שנלמד לכבד אחד את השני, לשמוע אחד את השני, ושנבנה יחד עתיד טוב יותר, עם תקווה חדשה. למען הילדים והנכדים שלנו. סנובים גודום, סנובים שסטים.